פרק למד זין, שיעור מספר 3 בפרק למד זין. מה למדנו עד כה? שכל מה שמשמש לבחינת קדושה יהיה חלק מגמר התיקון. גילוי אור יתברך יהיה על כל משמשי הקדושה כגון אתרוג, מעל צדקה ועוד. הנפש החיונית שנתנה כוח לברי הגוף לפעול, אף היא תהפוך כולה לטוב, שהיא נקראת קליפת נוגה. וכן מכוח חיות הטוב, כל האיברים ששיבשו למצוות יתקדשו. ששם מצוות לא תעשה תפקידן להרחיק את האדם מהחטא, ובהם משיגים בחינת יראה. המצוות האלה גורמות לאדם לא ליהנות מתענוגות שיקשרו את הנפש הבהמית לקליפות עצמיות. אם הנפש החיונית נהנית מדבר שלילי שאסור על פי ששם מצוות לא תעשה, אז הנפש של קליפת נוגה נקשרת לגימל הקליפות הטמאות, אבל גדול רוח שערה ויש מתלקחת. אז זה התפקיד של השמירה של ששם מצוות בבחינת שמור. אמר מצוות עשה בבחינת זכור, להמשיך אור אינסוף למטה, ולקשור את הרמ"ח מצוות, בגלל שהם מתענגים מהאמת, אז היא קושרת את קליפת נוגה לנפש האלוקית. אז יש מצוות לא תעשה שמרחיקות מהקליפות הטמאות, ויש את המצוות רמ"ח מצוות עשה שקושרות את הנפש החיונית, שהיא נפש של קליפת נוגה, נפש הבהמית, קושרת אותה לנפש האלוקית. קליפות נוגה אומר, היא זו שתישאר ולא שלוש קליפות הטמאות שהם יתבלו והתבטלו לגמרי. איך הן בכלל קיימות? בגלל שהן יונקות מהקדושה, מקליפת נוגה. קליפת נוגה מזינה אותם. קליפת נוגה יש בה את המעבר הזה או לטוב או לרע. ושם כל הברירה של האדם או כל הבחירה שלו, אם לבחור בטוב או למוס בו. או לבחור ברע, או למוס בו. ונמצא, לשם הגענו, פחות או יותר. כי כל תכלית של ימות המשיח הוא תחיית המתים, שהוא גילוי כבודו ואלוקותו יתברך, הוא להעביר רוח חתומה מן הארץ. תלוי בהמשכת אלוקותו ואור אינסוף ברכו, לנפש החיונית שבכללות ישראל. זאת אומרת, שמה שאמר לתחתונים, אין הכוונה היא לסטנדר, שאיתו אדם רוצה אולי להיקבר, או לבגדים שלו, או לתפילין החיצונית שלו, או לגוף הגשמי שלו, אלא לנפש החיונית. בכל רמ"ח איבריה, על ידי קיום מצוות, קיום כל רמ"ח מצוות עשה, ולהעביר רוח חתומה ממנה. ושמירתה על כל ששם מצוות לא תעשה. שלא ינקו ממנה הקליפות הטמאות. כי כללות ישראל, שהם 60 ריבון נשמות, צריך לומר נפשות של קליפת נוגה, וגם יש נשמות כמובן כנגד הנפש האלוקית. אז אומר, כל כללות ישראל שהם 60 ריבו נשמות פרטיות הם כללות החיות של כללות העולם, כי בשבילם העולם נברא.
כמו שלמדנו בזוהר בפרשת תרומה, והסולם באות תפלמד ג' אדם, שברא הקדוש ברוך את העולם, הכל היה מתוקן עד שלא בא אדם, שהוא המלך של העולם הזה. כך נקרא אדם, המלך של העולם הזה. הוא הכלל של העולם הזה. וכל פרט מהם, כל אחד מישראל שהוא חלק מהנשמה הכללית, הוא כולל ושייך לו אחריות של חלק אחד מ-60. ריבו, מכללות העולם התלוי בנפשו החיונית לעלותו להשם. בעלייתה. אפשר גם לומר שאין זה חלק טכני, אלא חלק שלם שבבחינתו זה כל אחריות האינסופית. היות ומלא הארץ, דהיינו, הפרטיות המאוחדת, דעה, זה אור את השם, ומלא הארץ דעה את השם. אותו רצון יהיה ממולא באור השם. דהיינו, במה שמשתמש בעולם הזה לצורך גופו ונפשו החיונית, לעבודת השם. כגון. וזה קצת יהיה לנו קשה, אבל נראה מה הוא כותב. כגון אכילה ושתייה ודומם, ודירה וכל כלי תשמישו, אלא ש-60 ריבון נשמות פרטיות אלו, הן שורשים, וכל שורש מתחלק ל-60 ריבון. ניצוצות, שכל ניצוץ הוא נשמה אחת. וכן בנפש ורוח, בכל עולם מארבע עולמות אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. בכל ניצוץ לא ירד לעולם הזה. אף שהיא ירידה גדולה, ובחינת גדלות ממש, ובחינת גלות ממש. כי גם שיהיה צדיק גמור, עובד השם, ביראה ואהבה רבה, בתענוגים, לא יגיע למעלת דבקותו בהשם בתחיל אורחים או בטרם ירידתו לעולם הזה החומרי. לא מיני ולא מקצתה. ואין ערך ודמיון ביניהם כלל, כנדע, לכל משכיל. שהגוף אינו יכול לסבול וכו'. אלא, אם כך למה שירצה, תרצה אותה נשמה, לרדת לגוף הגשמי, לעולם הזה. אלא ירידתו לעולם הזה להתלבש בגוף ונפש החיונית, הוא כדי לתקנם בלבד, ולהפרידם מהרה של שלוש הקליפות הטמאות. אז למה יורדים לעולם הזה להתלבש בגוף ונפש החיונית? דיינו רצון לקבל, שבא לידי ביטוי דרך הנפש החיונית. הרי מה באים לתקן? את הגוף. מי זה הגוף הרצון לקבל? מה ההבדל בין הנפש החיונית לרצון לקבל? שנפש החיונית מתאר את התענוג של אותו רצון לקבל. ויש לו עוד לבוש של תודעת העולם הזה. הוא יורד לעולם הזה כדי שהנפש החיונית תוכל להיות התענוג של הרצון לקבל שנקרא גוף, רצון לקבל מופשט.
לא רצון לקבל גשמי, לא הגוף הגשמי, הגוף הגשמי, הרי לא הוא נהנה. והרי מי בא לתקן אותו, הוא לא היה צריך להירכב באפר. ואם היה יכול לתקן, הוא היה צריך לעלות אצל הצדיקים, כל הגוף לשמיים. כמו במרכבת אש, כמו אצל אליהו. ולא להגיד שאליהו בגלל זה תיקן את הכל. אלא יש עניין רק שאליהו עלה עם גופו, כי יש לו עדיין תפקיד לעשות פה בעולם הזה. לא כלפיו, כלפי אחרים. זאת על ידי שמירת שסה לא תעשה וענפן. להעלות נפשו החיונית עם חלקה שייך לה מכללות עולם הזה. אז איך מעלים את הגוף ואת הנפש? שהנפש החיונית, נפש שייכת לנרל חי. נרל חי זה התלבשות אורות מקלים. לכן זה התענוג של הרצון לקבל או בדרך המותר או בדרך האסור. הרי מי נהנה? היד, הרגל, ודאי שהנפש. אז בנפש יש שני חלקים. בנפש או באדם יש בית חלקים. הגוף, שהוא הרצון לקבל. והאור מלובש בגוף, שנקרא נשמה. ובעולם הזה יש את הנפש הבהמית, שהיא מקשרת את התענוג של העולם הזה או שלילתו לרצון לקבל. שהרי הרצון לקבל הוא רוחני, זה הגוף. אז יורדת עם הרצון לקבל לעולם הזה. הרי למה הוא צריך להגיד שהנשמה צריכה להתלבש בגוף ונפש החיונית? הוא אומר כדי לתקנם, להפרידה מהרשת של השקיפות עצמות. תפקידם לקשרם וליחדם באור אינסוף ברוך הוא, אשר ימשיך בהם על ידי קיומו כל רמ"ח מצוות עשה בנפשו החיונית. אז לאן הוא מושך את זה? לנפש החיונית. שהיא המקיימת, הנפש החיונית, כל מצוות מעשיות. כאן נזכר לאל, כמו שכותב, כי הנשמה עצמה אינה צריכה תיקון כלל, ולא צריכה להתלבש בעולם הזה. וכולי, רק להמשיך אור לתקנם, וכולי. והוא ממש, תגמת סוד גלות השכינה לברר ניצוצים. ומה סוד גלות השכינה לברר את הניצוצים? כדי שהניצוצים, זה נקרא אור האב של הרשימה. אחרי שאדם חווה חוויה, שרה לו רשימה. הרשימה הזאת בחוכמת הקבלה נקראת רשימה די התלבשות. באופן רגיל היא נמצאת בעולם האמת. כמו בפנימיות האדם, אם נשווה את זה לאדם. אם הוא נטמן בקליפות, אם הוא חוטא, אז הנשמה הזאת, התענוג הזה יורד לקליפה. דיינו, הקליפה נותנת לה תענוג לבוש שהוא לא בדרך הקדושה. וכשהתענוג הוא לא בדרך הקדושה, אז אתה רוצה לחזור לתענוג, הרשימה ההתלבשות מזכירה לו, זה מעין זיכרון ממה אני רוצה להתענג, זה כמו הטעם
שאני מרגיש עכשיו ממה שאכלתי אתמול, אז אני רוצה לאכול אותו עוד פעם היום. ואם לקחה את התענוג הזה של הטעם, דבר לא אמיתי, אז אני לא תופס את הטעם לבדו, אני תופס אותו דרך הצמדה של מה שאני מסוגל לזכור בעולם הזה. כי אם התודעה שלי עובדת על פי זמן ומקום, אז אני זוכר את זה לפי זמן ומקום. אותו דבר דרך הקליפה, זוכרים את התענוג דרך אותה קליפה. אבל אנחנו רוצים להוציא את התענוג הזה מהקליפה. לדוגמה, אדם יש לו תענוג שהוא מרגיש שהוא רוצה רכוש גדול. שאלה, מה זה רכוש גדול? הקליפה אומרת לו זה כסף. הנשמה אומרת לו זה תורה ומצוות, זה הרכוש האמיתי. אבל הוא לא יכול להרגיש ככה. עד שהוא לא יוציא את הניצוץ הזה מתוך הקליפה. שהקליפה היא המקרה. המקרה בעולם הזה. הוא חייב להוציא את זה מהמקרה. השכר הוא רק בעולם הבא, הוא לא בעולם הזה. וכאשר עושה זיווג בעולם העליון, הוא מוציא את הניצוץ. והניצוץ הזה מלמטה, שהוא נקרא הכלי של הזיכרון. כי הזיכרון עצמו הוא חוויה. הוא איזושהי הרגשה. כל הרגשה מתחלקת לאור וכלי. אז האור הוא כמו אותה נשמה שנשארה למטה. כמו הנקודה שבלב, כמו הנפש האלוקית. והניצוץ הוא כמו הכלי של אותה הרגשה. והכלי הזה נפל. הכלי הזה זה סוג של השתוקקות. ואז אנחנו מרגישים פה השתוקקות גדולה לדברים אמיתיים, אבל אנחנו מפרשים אותם בצורה לא אמיתית. כי זה אמיתי שאדם ירצה רכוש, אבל לא בצורה כזאת. זה אמיתי שאדם ירצה כוח, אבל לא גשמי, אלא נפשי. זה אמיתי שאדם יהיה מסוקרן, אבל מהתורה. וזה העלת ניצוצות שאדם צריך לעשות בעולם הזה. שאלות חזרה. מהי תכלית של ימות המשיח ותחיית המתים? ובמה זה תלוי? שאלה שנייה, כיצד מתחלקות נשמות ישראל? שאלה שלישית, לשם מה יורדת הנשמה לעולם הזה? שאלה רביעית, מי הנפש החיונית ומי הוא הגוף שצריך לתקנם ולהפרידה משלוש קליפות הטמאות? כאן היום, תודה רבה.